Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make it. שלום חברים, כאן צוות Party for Gaming. היום אנחנו בעוד פרק בסיקור פלאגינים של בנדינג, The Last Airbender. בפרקים הקודמים הצגנו לכם את מים ואש. הפרק, בגלל שאתם רואים שאנחנו באזור פתוח עם מלא אדמה, נציג את אדמה כמובן. נציג פה 5 סקילים של אדמה, לא 4 סקילים, סליחה. 4, תחליט. 5. וכן, טוב, אז בואו נתחיל. סקיל ראשון, סקיל מאוד חשוב, להרים אדמה בשביל שיהיה אפשר לזרוק. רגע, תומר, אתה רוצה שאני גם אכתוב אותם או שאתה מסתפק? כן, רגע, חכה, יש בזה משהו. דבר ראשון, כדי לבחור באדמה, אתם עושים בנדינג, שוז, ארט. אל תדאג, אני רושם. ואחרי שרשמתם את זה, אתם רושמים בנדינג, דיספליי, ואז ארט, שוב פעם. וזה מראה לכם את כל הסקילים של אדמה. כמובן שאנחנו, אין לנו כל כך הרבה זמן בשביל להראות את כולם, אז נראה רק 5. אוקיי, אנחנו... רגע, שנייה, תן לי רגע. הנה, זה כל מה שיש. כן. הראשון שאני מראה זה רייס ארט. אתם תראו את זה שם. זה להרים אדמה, בשביל שיהיה אפשר לזרוק אדמה. אם אתם לוחצים קליק רגיל על אדמה, אתם רואים שזה עולה ככה. רגע, אני אוריד את זה. זה הסקיל אחר שאני עוד מטריד. ואם אתם לוחצים שיפט כשאתם מסתכלים על אדמה, זה הרים קיר. זה יכול גם לחסום, ובמיוחד משתמשים בזה בשביל לזרוק אבנים. אוקיי, עכשיו אני אדגים את הזריקת אבנים. תעמוד מולי. אוקיי, אתם בוחרים, אוקיי, עכשיו אתם עושים בנדינג, ביינד, איך קוראים לזה? ארץ, בלאסט. גם עושים את זה עם הקודם, פשוט שכחתי מזה. עכשיו, וצריך לבחור סלוט. אוקיי, עכשיו, אחרי שבחרנו סלוט, אתם לוחצים שיפט על אדמה, או על סטון. אתם רואים, במקרה אם אתם לוחצים על סטון עם שיפט, זה עושה קאבל סטון. אם אתם עושים על אדמה, זה עושה סטון. אוקיי, ואז אתם פשוט פוגעים במטרה. לפעמים זה לא כל כך פועל, יש עם זה טיפה בגים. זה מאוד חזק יחסית לכל שאר הקשפיות. זה עולה לי 2.5 וזה קולה. אז האדיר כנראה שינה את הכמות של הדמאג'. כמובן שאנחנו בשרת של האדיר. אוקיי, סקיל הבא של כשפות אדמה זה ארט ארמור. פשוט רושמים בנדינג בייט ארט ארמור. זה עדיף שגם אני הרי, לא? כן, זה אתה גם צריך להראות. אז תוסיף לי שיהיה לי אדמה. בנדינג 3 ארט. לאדמינים יש גם אבטר סטייט שזה מגדיל את הדמאג' שאנחנו יכולים לעשות ולהרים קיר ענק. זה לקח 2 בלוקים, סליחה שאני טועה אותך, אני רק רוצה להראות את זה, שעושה רסיסטנס ל-30 שניות, זה משאיר את המגן רק ל-30 שניות, זה מראה כאילו שזה מגן מלדר, אבל זה מגן חזק. תומר, תזרוק עליי מהר בבקשה את זה. אוקיי, אני משתדל. בסדר, אם אתם רואים, זה הוריד לי רק 1.5 במקום 2, זאת אומרת די. זה ממש טוב. אוקיי, עכשיו הסקיל, הנה, אתם רואים את זה גם על אחרים והכל, אבל אני לא צריך להדגים כי אתם כבר ראיתם עליה, למרות ששמתי בטעות. אוקיי, סקיל הבא זה, אתה טיפה מבלבל עם הקרובה הזה. אוקיי, סקיל הבא קוראים לזה, רגע, שנייה, קטפולט. קטפולט זה ממש קל. אתם עושים את הבנדינג ביינד, קטפולט. ואז, אוקיי, אחרי זה טיפה קשה לעקוב, אז זה היה צריך להתרחק המון. אוקיי. עכשיו, זה נראה כאילו עשיתי פלייאק,
אבל בכללי מה שזה עושה, זה, הנה, אתם רואים שיש פה סנד בשביל לרכך את המכה, אני לא מקבל דמאג' אם אני נופל על אדמה. מה שזה עושה, זה מרים אדמה, ונותן לי לקפוץ ממש ממש גבוה, לבוא אל האויב, להצמיח מאחוריו קיר, ואז כזה לזרוק לנו מאחוריו אבנים. אוקיי, הסקיל האחרון שאנחנו הולכים להראות לכם, זה קולפס. בנדינג ביינד, קולפס, כרגיל. קולפס, כן. מה שהסקיל הזה עושה, זה פשוט, אחרי שהרמתם אדמה, אתם מסתכלים עליה עם שיפט, ואתם מורידים אותה. פועל גם עם מכה רגילה, אבל זה יהיה רק על אחד. סקיל ממש ממש פשוט, כמו הרייס ארט, רק הפוך. תודה שצפיתם, היינו פה תומר ואייל. תצטרפו לסרטונים הבאים שלנו, תעשו סאברייס, אני לא יודע איך מבטאים את זה. כן. תעשו לייקים, מקווים שתהנו. תגובות בונות בבקשה, מה אנחנו צריכים לשפר, איזה עוד פלאגינים אתם רוצים שנראה. בפרק הזה אנחנו בלי נתנאל ועידו, כי טיפה קשה לעשות מדריך טיפה קשה שכולם פשוט ביחד, וגם כל אחד עושה את הדברים שלו. ונדחף לדברים של אחרים. שיעורי בית, נתנאל משחק פיידיי. בסוף, פיידיי דווקא ראיתי, כן, לא משנה. בסדר. אוקיי, אז כן, תמשיך. שיהיה לכם יום טוב, ביי ביי. ביי. נתראה בפרקים הבאים.